אתה מבין מה אני אומר? מה אתה מבין? מה אתה חושב שזה מבין? זה מתקשר למשהו יותר גדול. קודם כל תגיד מה אתה מבין, אחר כך משהו יותר גדול. מה אתה מבין? שזה אומר שאין הבדל באיזה צורה אתה נמצא בציר הזמן. זה בעצם אומר שאין הבדל אם אתה בלחץ או ברוגע. אתה כאילו רוצה להיות בנחת כי אתה מפנטז על השקט. אמת? אבל זה לא, אבל מבחינה מוחלטת, זה לא משנה אם אתה בלחץ או בשקט. אתה מרוכז בן אתה, אבל זה אותו סיפור. אתה מבין שזה אותו סיפור? אותו סיפור. בן אדם רוצה שקט, אומר, אני רוצה שקט, לא רוצה את הלחץ. מה אתה לחוץ מזה שאתה בלחץ? מה, אי אפשר להיות בלחץ עד המוות? מה קרה? עד המוות בלחץ. לא, אני חייב להיות בשקט. למה אתה חייב? מה? עד המוות בלחץ, מה קרה? תהיה בשקט מזה שאתה בלחץ. יש פה הבדל. יש פה הבדל. כאילו לחץ. השאלה, אם אתה הלחץ, או שאתה חווה לחץ. אתה אף פעם לא הלחץ, מה זה יהיה לך? לא מסתכל מילה. אם יש כאלה לפעמים שאתה מזדהה עם הלחץ, אתה חווה איזה כאילו בזה, כאילו אין לך עוד משהו. כאילו, אתה לא מסתכל מבחוץ. אתה כמו ילד קטן שבוחר של הקבוצה עצוע. מה אתה אומר? עכשיו אתה ממש לא אחר, אתה אומר. אז שמה אתה באיזשהו בעיה. אם כואב לך, אז כואב לך. אני אגיד לך למה אני לא מסכים, אני אגיד לך למה אני לא מסכים. אתה אומר, זה תלוי עד כמה אתה מזדהה עם הלחץ. אם אתה מאוד מזדהה איתו, אתה ממש לחוץ, אתה רוצה לברוח ממנו, אבל אם אתה לא מזדהה, אם אתה רק צופה, מתבונן. אבל זה לא נכון. גם זה לא נכון. אם אתה כאילו אתה חושב שיש לחץ, אני לא רוצה ללכת את זה שיהיה לי טוב, קטע הזה, אז אתה כאילו בורח מהלחץ, אבל לפעמים, דוגמה מה שלי קורה, אני יכול לדעת, אני יכול להיות בלחץ, ואני מבין שאני רוצה להיות במשחק הזה, אני מקבל את הרגשות האלה, אני חי אותם, וסבבה. זה כאילו, אני זה, אבל גם אני יודע שאם אני רוצה, אין איזה משמעות. אין איזה משמעות למשחק. אני כאילו... בוחר. אני לא בוחר. בוא נקרא לזה בוחר. זה קורה לי, ואני אשתף מזה פעולה, ואני יודע שאם אני רוצה, אני יכול לספוס. כאילו, זה לא אמיתי, כאילו. אוקיי, אוקיי. אני מבין לזה. מה אתה מבין? מה שהוא אמר? חשבתי על הדברים שלי. כאילו יש סיפור גדול בכלל בחיים שלי, סיפור יותר גדול. לא שאני, אני יכול לקשר את זה לדברים מהפסיכולוגיה, אבל אם לדבר ישירות, כאילו אני בורח מלחץ כל הזמן. והחיים כאילו החומרים, החיים של העולם החומרים מלחיצים אותי. אני יותר מתחבר, כאילו יש לי איזו דחייה מהחיים החומרים, לא מהחיים החומריים, מהחיים ההישגיים. זה לא פוענט על חומריים, זה פוענט על הישגים. כי כשאתה צריך להשיג משהו ומגדירים לך את החייב את זה, אז אתה צריך להתאמת, זה מלחיץ. אתה בורח מהגדרות. אתה לא רוצה הגדרות, כי הגדרות זה מלחיץ. בורח, לא יודע, מההישגים, בורח מהמחר. אתה לא בורח מהמחר, אתה בורח מהחוויה של הצמצום, לצורך העניין. אבל מה זה בורח? מה זה נובע? שהוא ילד, הוא רוצה להיות חופשי. למה הוא צריך להיות בלחץ? אני חייב ככה, אני חייב ככה. כשהיית ילד נגיד, אומרים לך, לך צחק במגרש משחקים, אין לך מחויבות, תחזור מתי שאתה רוצה, זה מתי שאתה רוצה. פתאום עכשיו אתה בוגר, אומרים לך, הלו, אתה צריך זה, צריך זה, צריך זה, צריך זה, זה מלחיץ. יש בן אדם שיגיד, נכון שזה מלחיץ, אבל זה אומר שאני שייך למשחק של הבוגרים. יש בן אדם שיגיד, לא, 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 אני רוצה להישאר ילד, אבל אי אפשר להישאר ילד. נכון, למרות שאפשר. אתה יכול להפוך לסער. זה אחד, אני נושא הליבה, זה מלחיץ אותי. זה מלחיץ, החיים כאילו, חיים בעולם ההישגי, בעולם החיים, מלחיץ אותי. הוא נתן לך סוג של תשובה. הוא נתן לך סוג של תשובה. ושזה מתחבר למה שאני אמרתי. הסיבה שאתה לחוץ מהחיים באופן כללי, זה בגלל שאתה מתייחס אליהם יותר מדי ברצינות. הוא מוכר להיות שם. מה? הוא מוכר להיות שם. מה זה לא בוחר להיות שם? מהמקום של הלחץ. כן, אבל השאלה למה הוא שם, קודם כל הוא לא חווה שהוא בוחר, הוא חווה שהוא שם בלי שהוא בוחר. הוא לא חווה שהוא בוחר להיות בלחץ, הוא חווה שהוא לחוץ. אם הוא מרגיש שהוא בוחר להיות לחוץ, אז לא היה בעיה, לא הייתה בעיה. עכשיו, השאלה היא זה למה הוא מרגיש כל כך הרבה לחץ,
הוא באופן כללי לחוץ במחשבות שאומרות לו, אתה חייב לדאוג לזה, ואתה חייב לדאוג לפנסיה, אתה חייב לדאוג לעבודה, אתה חייב לדאוג לזוגיות, אה, מחיץ. אולי זה נבוא עם חוסר ביטחון. ויש לו חוסר ביטחון, ברור, אם היה לו ביטחון שהוא ישיג את זה, והיה לחוץ. אין על האבא שישיג את זה, והיה לחוץ. אבל הוא לחוץ, וזה מלחיץ. עכשיו השאלה היא, למה זה מלחיץ, ומה אמור לעשות עם זה? כן. אתה טוב. כן, איקס עוד פספסה. אוקיי. כן, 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 כן. מה מתחיל? כלום, שום דבר. עכשיו בוא נתקדם, עכשיו בוא נתקדם. אין לי את הסרטים שאני בבית החיים שלי, נגיד, במקומות קדושים, במקומות אנרגטיים חזקים, נגיד, כמו כנסיית הקבר, טיבט, ברים שם, לא יודע, במסגרות שדואגים לי, כמו בנמזר, עושה כל היום מדיטציה, חיים מוכנים, שנייה, שנייה, ואז כל הלחצים הפנימיים מתפרקים, מזה שאתה לא עושה כלום, זה פותח בראש, זה מתפרק לבד, יפה? תן לי את החיים פה, כאילו, במבט שני, שאתה צריך לדאוג, מה, גם לכסף, גם לפשל, גם להביא משכורת, גם פה, גם שם, גם ללימודים, גם להצליח, גם להיות הישגי, ופלוס להתפטר מהלחץ, כאילו, מהילדות. זה בדיוק מה שאני אמרתי כל הזמן, שאנשים רוחניים הולכים לרוחניות בגלל שהם לא מסוגלים להתמודד עם החיים. זה תופעה, זה תופעה, מה שהגדרת, אבל קלאס. בלי הכחשה אפילו. בלי הכחשה. אבל עד שהלחץ יפרק לגמרי, ואז אני לא יודע מה אני אעשה. אז אני אגיד לך, אני לדוגמה, אם אתה נותן לי עכשיו להיות במגזר בטיבט או משהו, אני ישר בורח משם, רוצה לחזור לעיר. בדיוק הפוך לך. למה? כי מבחינתי זה כמו סוג של מוות. זה כמו אם היה לך אומץ לצורך העניין, אני לא בכלל להורג את עצמך מתחת למצבה, אתה אפילו לא צריך לעשות מדיטציה. אתה לא יכול אפילו לקום מדיטציה. נסביר לך משהו, בוא תקשיב. נסביר לך מה יש מאחורה, וזה כולם אותו סיפור. זה הקונפליקט שבין הרוחניות לגשמיות. אתה בוא תסתכל, עכשיו תראה, הנושא פשוט. החיים באופן כללי הם מלחיצים. דרך אגב, גם שאתה בטיבט, אתה דעת לחוץ, ומה יקרה אם פתאום יבואו לי מחשבות מלחיצות? ובכנסיית הכפר נגיד, זה לא פח. זה לא קרה כי לא היית שם מספיק זמן. אם היית שם יותר זמן, היית מתחיל להשתחרר מרוב שימום, היו באות לך מחשבות כל כך מלחיצות, שהיית אומר, אני כבר מחפש עבודה כדי לא לחשוב אותם. אני אומר לך, אני הייתי שם. כמה זמן היית שם? איזה שעתיים, שעתיים וחצי. איפה? בכנסת, כן? בסוף, שכחתי מהבעיות שלי, שכחתי מהחיפוש, שכחתי שאני צריך להשיג משהו. אבל אם אתה היית יושב שם יותר זמן, פשוט יושב שם איזה תקופה, היית... אז אני אומר לך, אני מספר לך, אני אומר לך מה קורה, אני הייתי שם, זה ככה. אם אתה היית יושב יותר זמן, היית מתחיל ללחץ. מה? אבל מה קורה אם הוא מועד? מי לא אוכל? מישהו אחר? לא יודע אותך אותך. גם אני יודע שם, גם אני ישבת לך שם. אבל יש הכר בשם, אבל לא. מילאתי למה, שיצאתי למסעדה, אחר כך חזרתי. לא, בסדר, אני מדבר באופן... בוא נדבר באופן כללי. באופן כללי, בוא נתקדם קדימה. באופן כללי, החיים מלחיצים. אותך, כרגע. אמת? יפה. איך פותרים את זה? אז אני אומר לך, שאפילו לשבת על הר, זה יכול להיות מלחיץ, בקטע של אני חייב לאכול כל יום, למה אני בסוף ימות, למה קר לי, אסור לי להיות חולה, גם זה יכול ללחיץ. עכשיו תקשיב מה התשובה. התשובה היא שהחיים באופן כללי הם גם מלחיצים. למה הם גם מלחיצים? כי יש בהם הגדרות וצמצומים. זה מותר, זה אסור, זה טוב, זה רע, זה טוב, זה רע, זה טוב, זה רע. אמת או לא אמת? אם אתה מנתק בראש את זה טוב, זה רע, אתה עושה שדם, לא משנה כבר לשים אותך, באמצע הקרב, אתה אין לך, לא מלחיץ, אין זה טוב, אין שיפוטיות, אין לחץ, אמת? אמת או לא אמת? עכשיו תראה. אם אתה בראש שלך תנתק את השיפוטיות שאומרת זה טוב, זה רע, אם אתה לא תהיה שיפוטי מה טוב, מה רע, אז אתה לא תהיה לחוץ, אבל מהר מאוד אתה גם לא תהיה איתנו. מה באמת? אם אתה עכשיו אומר לא אכפת לי מה טוב, מה רע, אתה תידרס מהר מאוד, אתה לא תאכל, לא תשתה, ואתה תקטק תמות. הגיוני? יפה. עכשיו תסתכל. הנושא פשוט, אם אתה חושב שאתה חייב לחיות וחייב להצליח בחיים, בפרט בצורה מסוימת, אתה לחוץ מאוד. למה? כי אתה חושב שאתה חייב. אוקיי? אבל אם אתה מתחבר לתוכך, אם אתה מתחבר לתוכך, ואתה
מסתכל על הדברים בצורה אובייקטיבית, אתה לא חייב כלום. שום דבר אתה לא חייב. אתה לא חייב לאכול, לא חייב לשתות, לא חייב שום דבר. למה אתה צוחק? למה אתה צוחק? מה מצחיק לזה? רגע, שנייה, לא, בסדר. אוקיי, רגע, למה צחקת? מה זה משקף זוכה? כי המחשבה הזאת מצחיקה מדי? לא, כי זה לא הגיוני, נגיד, לצורך העניין. לא, יש בזה הרבה, כי זה גם דוח, כאילו, הוא רצה את זה, והוא לא, והוא פחד מזה, אז פתאום אומרים לו את זה, זה מה באמת? כאילו, הוא פסוק כזה. מה המזריות כזאת? כן, מה באמת? מה באמת? אז תסתכל, תראה, אני אומר עוד פעם, האמת היא שאתה לא חייב כלום. שום דבר בשום נושא, לאף אחד, אפילו לא לעצמך. שום דבר. עכשיו, אם אתה תפנים את זה, אז אתה תוכל לבחור להגיד אני רוצה 1, 2, 3, ואני הולך להשיג את זה כי אני רוצה, לא כי אני חייב. אבל אני אגיד לך משהו. אם אתה חושב שאתה חייב, אז אתה מתגונן על ידי שאתה אומר אני לא חייב, ואז אני אלך אחרי שתרצות. אבל מה שקרה עם הבחורה, ריכוז. מה שקרה עם הבחורה היא, שאתה חשבת אני חייב להשיג אותה, ואז שהיא עזבה, הדרך שלך להתגונן היה על ידי שאמרת אני לא חייב שום דבר, ואז אם אני לא חייב שום דבר, אז גם אין לי חשק לעשות שום דבר. אבל אם אתה תבין שאתה באמת לא חייב שום דבר, עכשיו אתה יכול להגיד אני רוצה. כאילו זה בהפוך על הפוך, כאילו אתה אומר אני לא רוצה כי אתה מפחד מהחייב. זאת אומרת, אתה חושב שאתה חייב, עושה לך רע, אז אתה אומר אני לא רוצה. אני רוצה לראה, כמו שרציתי משהו כבכל גדול, וגם לי מעמד ולא השגתי, והיה לי מפח נפש, ושלא רציתי ועשיתי, כאילו אמרתי, השגתי, ולא היה לי את המפח נפש אם השגתי או לא השגתי. אבל אז אתה בעצם הלכת לי, אני לא רוצה, היית במפח נפש, כאילו היית מאושר מזה שאתה לא סובל מזה שהיא לא איתך, אבל היית בדיכאון מזה שאתה לא רוצה דברים אחרים. מזה שאין לך את החיים. אבל אם אתה רואה את הדברים כפי מה שהם, אז באובייקטיבי אתה לא חייב, לא צריך שום דבר. עכשיו אתה בוחר, מה אתה רוצה? מה אני רוצה? אני יכול לעשות, זה הכל. שחק במשק שלכם. כן, אבל אתה עדיין יכול להתייחס לזה כאל חייב. אתה יכול להרשות לעצמך להגיד אני חייב משהו, כי אתה יודע שאתה לא חייב אותו. שזה נקרא לשקר באופן מודע, כן. מי שמשקר בשוגג, זה יותר גרוע ממי שמשקר במזיד. למה? אם אתה אומר לעצמך אני חייב, אתה בטעות חושב שאתה באמת חייב, אז אתה חוטף עונש, כן. אבל אם אתה אומר, אני יודע שאני לא חייב, אבל אני משקר או לא שאני חייב, אז אתה נהנה מה חייב. אבל זה לא, זה בדרך כלל לא יותר... המודע שלי זה לא מחייב אותי יותר בחוסר מודעות שלי. תראה, אם נגיד גבר, בוגד באשתו, או אישה בוגדת בבעלה, נניח. קיצוני. אין איזה דוגמה, ניתן על הראשון או השני. כי שתיהם... אין איזה דוגמה לתת. אחד, לא, אני אתן דוגמת האמצע, אני אתן את הדוגמה של האמצע. כן, הוא מאוד גורם. מישהו בוגד בבן זוג שלו, בסדר? בזוגיות, בקשר הזוגי. רגע, תקשיב, רגע, תקשיב, אני רוצה לחתור למשהו. ואז האישה אומרת לבעלה, למה בגדת בי? דוגמה. עכשיו, מה מציק לה? למה הוא עשה את זה, או למה הוא רצה אותה ולא אותה? זה מה שרציתה, לא מציק לה פעולה כרית, מציק לה, אבל למה רצית אותה? עכשיו תקשיב, עכשיו מה השכל, או הפוך, אישה, למה בגדת בי? לא למה עשית את זה, מה אכפת לי מה עשית? מה, לא רצית אותי? עכשיו תרכז טוב טוב, זה אותו דבר מול אלוהים. כמה אלוהים יש אחד? מה חייב להיות קיים? רק אלוהים, אלוהים חייב להיות קיים. המציאות חייבת להיות קיימת, אוקיי? עכשיו, אם אתה בא לאלוהים, עכשיו יש אלוהים, עכשיו אלוהים לצורך העניין זה נגיד אשתך, אשתך זה אלוהים. עכשיו אתה קם בבוקר ואתה אומר אני חייב להרוויח כסף. עכשיו אלוהים אומר לך, רגע, מה זאת אומרת אתה חייב להרוויח כסף? אבל רק אני, אתה חייב להכיר אותי, אתה לא חייב את הכסף. עכשיו יש שתי אפשרויות, אפשרות אחת, שכחתי, מתנצל שכחתי, אז אתה חוטף עונש. אז היא מכה אותי. אה? אז היא מכה אותי. כן. ויש, אל תדאגי, לא שכחתי. אני זוכר שרק את חשובה. זה אקזמי. יפה, בדיוק. בדיוק, בדיוק. בדיוק. זאת אומרת, יש מחויב אחד, יש מחויב אחד, יש מחויב אחד. עכשיו, אם אתה
באחדות עם המחויב הזה, עכשיו יש לך רשות להגיד על הרבה דברים שמחויבים. מותר לך להרבה דברים להתייחס כמחויבים. אבל אז אתה באופן מודע אומר זה מחויב, אבל אתה בתוך תוכחה, אבל בתוך תוכחה אתה יודע שזה לא מחויב. ואז אתה לא מקבל עונש, אתה לא חווה את הצמצום של, של זה שצמצמת את עצמך להגדרה. ופה אתה אומר שהמחויב הוא אפשרי? אבל אם אתה אומר מחויב, ושכחת שזה לא באמת מחויב, עכשיו היית בצמצום. זה הבדל בין מחויב לבין בחינת מחויב? זה מה שאתה אומר, כאילו אתה מחויב. פשוט, אם אתה משקר במזיד, מה זה נקרא לשקר במזיד? זאת אומרת, אני יודע שיש רק מחויב אחד, ואני משקר ואומר שזה מחויב. אתה במשחק, שחק. יפה. אבל אם אתה אומר, לא, זה באמת ככה, מה, שכחת את האמת האמיתית? מה קרה? הלו, עכשיו עונש. מה שאני מבינים שלי, אתה משחק את המשחק ולא מאמין בו. ופה אתה מאמין למה שאתה משחק. אתה לא יודע כמה. כן, אתה מסתכל, כמו שאתה מאמין יותר, אתה חווה יותר, אתה סובל יותר, ופה אתה משחק. אתה יכול לחוות את הכל. ככל שאתה יותר משוכנע שזה לא משנה, ככה יותר קל לך להגיד שזה כן משנה. כן, זה משנה, אבל אתה... לא, אתה שמעת אמרתי? ככל שאתה יותר משוכנע שזה לא משנה, ככה אתה יותר חופשי להגיד, להרגיש שזה משנה. כן, אני רואה... מאז השיחה האחרונה. אני מחכה את המשחק. מה זה אומר לגביכם? אז מה זה אומר? אני אגיד לך מה זה אומר, מה שזה אומר פשוט. בחיים... פרח בגנות. בחיים יש מטרות. בחיים יש מטרות. עכשיו, אם בן אדם אומר, אני חייב להשיג את המטרות, אז החיים שלו הופכים להיות יותר מעניינים. כי אם הוא אומר, אני לא חייב שום דבר, אז הוא מדוקק כזה, בשביל מה לקום. אבל אם הוא אומר, אני חייב לשים את המטרות,